ברדיו הבינתחומי. בין 106.2 FM. תוכנית שרשרת. אפשר אחרת. מפגשים ערביים יהודיים במגוון תחומים. שלום, ברוכים הבאים לתוכנית שרשרת. אפשר אחרת. ברדיו הבינתחומי. 106.2 FM. אני עבאסואן ואיתי באולפן עמרי אפק. עמרי. אהלן, אהלן עבאס. טוב, בשבילנו זה כמו פגישת מחזור, אתה יודע. נכון. אחרי הרבה הרבה שנים, ואנחנו משתפים הפעם פעולה עם עמותת אפשר אחרת, שמפגישה בין ילדים ובני נוער יהודים וערבים בישראל, בתקווה שאפשר להוכיח להם שאפשר לדבר בגובה העיניים, ואומנם אנחנו לא ילדים ולא בני נוער כבר, למרות שאנחנו מתגעגעים לזה, אבל עדיין אנחנו, גם אנחנו שיתפנו פעולה והוכחנו שאפשר גם אחרת. נכון מאוד. וקודם כל, כמו תמיד, נתחיל עם השאלון הקבוע, הגרסה שלנו למשחק ארץ עיר, אז בואו נתחיל עם ארץ. עבאס, מה באמת מחבר אותך לארץ? את האמת, שאלה, פעם ראשונה שאני שומע אותה, אבל אני חושב שמה שמחבר אותי זה קודם כל המשפחה. נולדתי פה, אני אוהב את המקום, אני מחובר לכל האנשים החברים, החיים המשותפים. אני נהנה מכל רגע בארץ, אז בגלל זה אני מתחבר ואני לא חושב לעזוב. עמרי, באיזו עיר בעולם הכי היית רוצה לשחק? אני אגיד לך את האמת, שאת החלום הזה כבר הגשמתי שיצא לי לשחק בספרד. אז הייתי לשחק בברצלונה ובמדריד, אמנם לא הייתי בקבוצה שרציתי, לא ריאל מדריד ולא בברצלונה. לא יודע אם אי פעם יהיה יש שחקן ישראלי שיגיע לשם, אבל uh, לשמחתי שיחקתי שם. Uh, אני חושב שמבחינה הזאת, uh, המקום היחיד שלא יצא לי באמת לשחק בו, או, או שחסר לי, זה בציון של מנצ'סטר יונייטד, כמו שמכבי חיפה שיחקה בזמנו בליגת האלופות. שם באמת זו חוויה שחסרה לי. בכל מקום בעולם זה מתאים. כן, כן. חי, מה האקט הכי חייתי, או שאתה הכי זוכר שהיה... שאתה יודע, יצאת מגדרך על המגרש או מחוצה לו. Uh, היו כמה, אבל אני, אני זוכר כמה, רגע אחד שהמשחק נגד בית"ר ירושלים, לא בטדי דווקא היה בקריית ליעזר, שניצחנו אותם 4-1. חצי שעה ראשונה זה היה 3-0, ואני הבקעתי את השער השלישי, ועד היום, עד היום יש להם ביוטיוב ובאינטרנט. אוהדי בית"ר, כאילו זה יום אבל היה בשבילם, כי ניצחנו אותם 4-1 והיה משהו מעניין. צומח, לאיזה תחום אתה רוצה לצמוח אחרי הכדורגל? שאלת מיליון הדולר. זה, אני חושב שזה לא פשוט, בטח גם אתה עברת את זה אחרי שפרשנו וכל יום קמנו לאימון בבוקר ולחכות למשחק, וזה כמו שלוקחים לך את זה, כאילו כורתים לך משהו מהגוף, משהו מהנשמה. ואתה מנסה את זה למלא את זה, אז uh, היום, uh, ועוד נדבר על זה, אתה בעצם uh, מנהל את כל מחלקת הנוער של סכנין ומפתח שם משהו מדהים שזה ליצור וזה חשוב. ו, uh, אני היום גם עושה טלוויזיה וקצת uh, עסקים מחוץ לכדורגל, אבל אני חושב שבסופו של דבר אנחנו עדיין מחפשים את הדבר הזה, שיביא לנו את אותו ריגוש כמו שהיה לנו כשחקנים, ואנחנו עדיין מחפשים. אנחנו לא נמצא, אבל uh, ננסה, נשתדל לעשות משהו דומה. דומם. מתי ישבת על הספסל והכי רצית להיכנס לשחק, ולשחק ולנצח את המשחק? וואו, זה uh, קרה לי דווקא בסוף הקריירה, לפני שנפצעתי. שיחקנו בני יהודה נגד הפועל תל אביב בגמר גביע. זו הייתה עונה שלצערי נפצעתי לא מעט, וחזרתי אחרי פציעה, ושכנעתי את גיא לוזון המאמן, אז הייתי בבני יהודה שייתן לי להתלבש, למרות שלא הייתי כשיר לגמרי, והיה 1-0 להפועל תל אביב. ושנייה לפני שהוא קרא לי 20 דקות לסוף, הפועל תל אביב נתנה את ה-2.0 וכבר, וכבר היה קשה להיכנס, אבל הייתה לי תחושה שלמרות אני... הכל, שאם באותו רגע אני נכנס, יהיה לי, אני אעשה את הדבר הזה שיביא לי אולי עוד תואר אחרון לפני הפרישה. אבל חייבים להזכיר שאתה היית חלק גדול מהצלחת הפועל תל אביב שנים רבות. זה עוד הרבה לפני זה, כן. כן. טוב, בואו נחזור קצת לילדות. באיזה ילד הכי קינאת, איזה ילדה הכי אהבת, קצת על הילדות שלך. את האמת, אני אומר לך, אני לא השתנה לי הרבה דברים, אבל בקשר לאהבה, עברו הרבה דברים בחיים שלי. אני לא אזכיר שמות, אבל היו הרבה כאלו. למה? אם עכשיו אתה אומר את מי אהבת בכיתה ד', אשתך תכעס? לא, כי האהבה הזאת... נמשכה עד י"ב. אה, אוקיי. מהילדות עד י"ב, ואשתי הייתה מכירה את אותה בחורה, אז אני רוצה להיכנס לזה יותר, יותר טוב בשבילי. <laughs> <laughs> הנה, חבר'ה, יש לנו סקופים פה. <laughs> מקצוע. מה ההורים שלך רצו שתהיה? בהתחשב <laughs> בזה שאח שלי רופא ואחות שלי מסיימת ללמוד פסיכולוגיה, אז הם כל הזמן רצו שאני אביא תעודה טובה הביתה. אתה יודע, גדלנו על... במעין אה, משפחה ודור שכולם אה, רצו ללמוד וללמוד כדי שיהיה לך מקצוע, שלא תישאר בלי, בלי משהו בסופו להתיד. של דבר, ש, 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 שזה יעזור. ולכן גם דרך אגב, אני פה, אני בא עכשיו שוב למרכז הבינתחומי ואני לא מאמין למה שאני רואה, זה הפך להיות עיר, אבל אני למדתי פה חלק מהתואר הראשון שלי, שזה עוד היה כפר. גם את התואר הראשון עוד היה חשוב לי להביא להורים שלי הביתה, למרות הכדורגל. אפשר לשאול מה התואר? מה סיימת? מנהל עסקים. ו... וגם בבית ספר למדתי מגמה, סיימתי מגמה ביולוגית כימית, גם כי זה עניין אותי, אבל גם כי היה חשוב לי להורים שלי, להראות להם שחוץ מהכדורגל, כדי שיהיו רגועים, אני עושה עוד משהו. אז ככה שאני חושב שמבחינה הזאת נתתי להם, בשביל להיות שחקן כדורגל נתתי להם את מה שהם רצו. נראה לי שאני ואתה כמעט באותו כיוון, כי אני, גם כן, ההורים שלי רצו שאני אלמד רפואה. בסוף אני למדתי מורה לחינוך גופני, כי אני אוהב את זה. יפה מאוד, זה לא פחות חשוב. והייתי במגמה קשה מאוד, כימיה, מתמטיקה, והייתי טוב מאוד, בגלל זה רצו שאני אהיה רופא. אז הפכתי להיות רופא במשהו אחר. בדיוק. נעבור לאוכל קצת. מה בחיים לא היית אוכל לפני משחק, ומה דווקא כן היית אוכל אחרי? בחיים לא נגעתי לפני משחקים בממתקים ודברים מטוגנים, ולאורך כל הקריירה. ואתה מצליח להחזיק מעמד עכשיו גם בלי זה? לא, עכשיו לא, נגמר. נגמר בגיל 34, נגמר הכול. התפרק, התפרק הכול. התפרקתי, כן. על כל מה שזז, אני אוכל כל מה שזז עכשיו. מה הייתי אוכל אחרי... חבר'ה, להכניס לאולפן בבקשה את כל הטוגנים המחלקים בחתונות בהתחלה. מה הייתי אוכל אחרי כל משחק, כמו כל שחקן כדורגל מקצוען, כל המיני וה... כל הדברים שצריך שחקן כדורגל לאכול. אנשים, <אנשים, <אנשים, <אנשים> לפעמים נראה להם שהמקצוע של הכדורגל הוא נורא זוהר, מבח... הוא מאוד זוהר מבחוץ, וזה נכון, אבל הם שוכחים שיש הרבה דברים שאנחנו עושים כל הדרך, וזה לאכול פעם אחרי פעם את אותו אוכל יבש, ולהתכונן אה, בסדר חיים מסוים. <אנשים> וכל בדיקות השומן בבוקר עם המאמן הכושר, <אנשים> ואמון בבוקר, אמון בערב, וגם כן שקילה באמצע השבוע, אתה עולה, אתה מקבל קנס. כל מיני דברים ש... ומתעוררים ב-6 לעשות אמון בוקר, ואחרי זה בתשע לעשות עוד אמון, ובערב עוד אמון. אז זה לא קל. אישיות, מה, אה, מה הפרעת... אה, הפרעת... את האישיות שלי? כן. וואו, לא יהיה לנו מספיק מקום בתוכנית הזאת לכל, לכל ההפרעות, אבל אני חושב, בואו ניקח את זה... אה... ניקח את זה למקום של הכדורגל, דווקא כי משם באנו. אתה יודע, לכל אחד היה את הדבר שאולי אה, אמרו לו, אתה אולי יותר מדי ככה ויותר מדי ככה, אז לי כל הזמן הפריע למאמנים שלי שאני יותר מדי חכם. כי תמיד היה לי מה לענות שהעירו לי, ותמיד הייתי צריך להסביר להם מה הם הסבירו לי. <laughs> אז אתה מבין? <laughs> דרור קשטן בגיל 20 כבר אמר לי שאני... שאם הייתי רץ כמו שאני עונה לו ומגלגל את הלשון, אז, אז בכלל אנחנו נהיה במקום עוד יותר טוב, אז הוא כבר חזה את זה שאני אהיה פרשן. אני, וגם אני אני אמרתי פעם שאתה תהיה משהו ב, ברדיו ארצית, וגם חשבת שתהיה עורך דין מצוין. <laughs> זה היה מאז שהיינו בנבחרת. אמונה תפלה, מה האמונה תפלה שלך? לא, אני לא חושב שיש לי משהו מסוים להתכונן טוב, וזהו. אין לי משהו מיוחד בשבילי. שום תחתונים, שום גרביים, לא שום... שום זה, ל... ולא להיכנס למגרש ברגל ימין, ולא ברגל שמאל, ולא לנשק את הדשא, כלום. שום לעשות, לעשות טלפון מסוים לפני המשחק, איש. לקבל איזה... לא, לא. זה לא <laughs> אני. זה מישהו ש... אני לא מאמין בדברים האלו. אני מאמין להתכונן טוב ולבוא למלחמה. וזה נגמר. מלחמה. למשחק.